שלום יוטיוב, פה רוני כהן ורצינו לפתוח ערוץ חדש ופתחנו ערוץ ואנחנו מעלים סרטון על מיינקראפט כפי שאתם רואים וזה רוני פה. אני ורוני רצינו להחליט לפתוח ערוץ, פתחנו ערוץ והנה אנחנו פה ועכשיו אנחנו מתחילים survival. אני יכול להגיד משהו? רוני, לקחת את הדברים בתיבה? יופי, טוב. אני... אנחנו, רק תקשיבו, אנחנו לא לוקחים את הדברים מה שהכנו פה, זה רק לא יופי ליוטיוב, אוקיי. השרת פתוח עליי, אולי אנחנו נפתח אותו בהמשך על המאצ'י, אולי... ונמשיך לעשות סרטונים, וגם... אם נגיע. אם תרצו משהו מני או משהו, אתם רוצים להשתתף איתנו בערוץ או משהו, אני אשים את הסקייפ שלי מתחת לערוץ, ושם ניצור קשר ביחד. ועכשיו אנחנו נחפש חזירים ונהרוג כאילו פוד ולקחת עצים. זה יהיה קצת משעמם, אז אני אשים מוזיקה רק בשבילכם, סבבה? עכשיו רגע אני מתחיל את המוזיקה. אני רוצה גם משהו להגיד. השרת, אם נגיע לפחות ליותר מ-50 לייקים, אנחנו נפתח את השרת לציבור. וגם אם יהיה המון סאבסקרייבים ולייקים, נמשיך לעוד סרטונים, נשקיע בהם ונזמין אתכם להסתכל בשרת. טוב, אנחנו נתחיל לשים לכם זה. טוב, רוני, אני עכשיו לא אדבר. ועכשיו אני שם לכם זה סרטון. עד שנגמור רוני אני יכול לדבר. יאללה, עכשיו אני שם שיר. מטפס על הביטים כמו מפלצת, מעיף להם את המוח, מפיל להם את הלסת. אני לא משחק תופסת עם אחת שלא תופסת. אם אתמול אמרתי לו אז למה פתאום את קורצת? פושעת אבל שפעת, בכולם מתעתעת, איתי בדם משוגעת, זורקת ולא קולעת, צובטת גם בלי לגעת. בוא נסבתא שלך יודעת איך את מנענעת. איזי לא סותם את החור, כולם מנסה פה לרסן את הדור. אני לא מוצא סיבה לעצור, אחת תמות בשעמום, אחת תמות פה מקור. ג'ורדי על הבאס אז כל האוטו רועד, אם היא לא בפוקוס בוא נסביר לה איך זה עובד. ממי לא יודעת מה השם של השיר, היא רק זוכרת שהיה לו קצב אדיר. אז במקום לשגע בו חצי מועדון, תרשמי לפני שאת הולכת לישון. לשיר הזה קוראים אני מאלה שחוצים את הגבולות, מדפקה. בינתיים שימשיכו לדבר פקה פקה, עם שפות כמו בבקה או עם חפלות כמו בפלקה. הצ'ייסרים בהיקונדה בום שקלקה. אני MC פאק איזה כיף לי, כל הזמן שומע איזי תעשה לי סלפי. אם תקי את הדארק פייס צילי מהספייס, כי אם את לא זוכרת איך קוראים לזה אז לכי. ג'ורדי על הבאס אז כל האוטו רועד, אם היא לא בפוקוס בוא נסביר לה איך זה עובד. ממי לא יודעת מה השם של השיר, היא רק זוכרת שהיה לו קצב אדיר. אז במקום לשגע בו חצי מועדון, תרשמי את זה לפני שאת הולכת לישון. ממי לא יודעת מה השם של השיר, היא רק זוכרת שהיה לו קצב אדיר. אז במקום לשגע בו חצי מועדון, תרשמי את זה לפני שאת הולכת לישון. לשיר הזה קוראים טוב, חזרנו מהשיר. קין?
הלו? מתעסק במזלות וכל המיסטיקה, אומרים זה לא רווחי, אני לא בסטטיסטיקה. חבר את המיקרופון, עזובתי מלוגיסטיקה, נהיה פה חם, פתח לה את הטריס טיפה. ריטואל קבוע, אני בא עם הקולגה, אז שוב אתה מוציא שירים ושוב קולט שאין באז. שוב אתה מלכלך עליי ושוב אני סותם אז, כמו שהן אומרות לך יאללה גבר תן גז. ציב את הרף, too much is never enough. יורק דם על הדם על הדם הדם על הדף, בלי להרים את האף, פתאום חצי מדינה בגנבה. כותב שירים עם טושים, וואלה כל שורה בצבע. בן בנה, בן בבן בנה, בן בנה, בן בבן בנה, בן בנה, בן בבן בנה, בין הבודדים שעוד עושים את זה נכון גבר. שמעיז בין נמי ומי זה לבודדים שעוד לא יודעים מי זה איז. אלף וואטנביז מדברים וזה לא מזיז, שומעים את הקטע בלופ קבלים את הקריז. פאק הוא די זריז תחת לרדאר נטפס עד שנחלחל שוב יאללה בר לא תפספס ביט שמטלטל. ילד מה נסגר מתבאס צר לי לקלקל כי אם זה רק בשביל טוב, אז חזרנו. קין, יש לי שנייה לאג. רגע, תעצור את הסרטון, אנחנו נחזור מתי שהלאג יסתיים. רגע. אי אפשר. שומע? אז אני מתחיל. טוב, רגע, אני שם פה את הטייבל. טימבל, איך הוא קורא לזה? אנחנו עדיין בסרטון? לא הבנתי, אתה כבר מצלם, כן? כן, כן, שקט. אוקיי. פתח פה את הדבות. רוני, תגיד מתי שאתה פה. למה, מה קרה? אני כאן. יופי, בוא. לא, יש לי לאג. זה סבבה, אז אני מחכה לך. לא, אפשר לעצור את הסרטון כדי שלא... אי אפשר. הנה, הסתדר לי. למה העברת את זה לכאן? חכה, אני אעביר דברים. איפה הדברים שלך? שם לא. סורי, סליחה אם יש לאגים או משהו. זה בגלל ש... זה לא על האחסון שלו, זה על האחסון של השרת שלי. אם זה על האחסון שלי, זה היה קל. זה היה חלק. בשבילך. גם בשבילך. אתה צודק. אוקיי, טוב. אנחנו בינתיים פה נבנה את הבית, סבבה רוני? תסתכל מה הבאתי איתנו. סבבה. רוני. כך. לך תשבור אבנים. אבנים... לך שבור. בסדר, אני אלך לכאן, להר הזה. שבור אבנים, כי אני חייב, כי נשבר לי כבר זה. אני חייב אבנים? כך. רגע, תכין לי את זה. זה ששובר עצים שכחתי איך קוראים לזה. אקס. כן. יאללה, עזל. יש לי קצת לאגים. אוקיי. הכנתי פיקקס מהאיירון. סבבה. בא לי לחפש כבר דיימונד. אבל לא בא לי, בגלל שזה לא יהיה כבר כיף, כי כבר... אם אני אתחיל לחפש אז... לכאן יהיה משם. עכשיו, זהו, הכנת כבר? תסתכל כמה עצים יש לנו. הכנתי לעצמי כובע. מה איתי? יש בתנור. הלכתי לחצוב עוד איירון. אני מקווה שאני אמצא.
אני אחפור עם הפיקקס מהעולם. סבבה, אני פה בינתיים לכאן. אוי, באמת. עוד פעם החול הזה. אוקיי, בואו נחצור. איירון. מצאתי איירון. חזק. טוב, מה זה היום אני פוקסי, כן. נו! יש פה חול את החול הזה יש פה. אחרי שנייה קיללת. אני לא רוצה לקלל, מצטער. זה לא חינוכי לילדים. סתם, רוני. ואם זה ילדים שיותר גדולים ממך? יש פה חינוכי, גם לך לא. לא הבנתי. כלום, עזוב. אוקיי. זה כאן. תודה. ביי. יש לך אבנים? כך. וכך מקלות. תודה. פחם. אני מתערב איתך שאני אמצא פחם. אין מצב, תמצא כמה שאתה צריך. כמה שאנחנו צריכים. מלא אנחנו צריכים, לא? בוא קח פיקקס. עצור רגע. לא, יש לי פיקקס. לא, קח עוד אחד, שאם זה שווה לך. חדש. מצאתי... רצינו להוריד... יש לנו רק את הפלאגין הזה. של סתם, פקשן. של הפקשן. כמו שאתם רואים, כאן תכתוב משהו. רשמתי משהו, יש בצד האונר, זה פקשן. אנחנו פשוט בזה נפרד. ואני אוקיי, רגע, שקט רגע, רוני, אני עכשיו עושה פה משהו. אני הולך לבנות בית. תבנה בינתיים, אני אחצוב. זה כל מה שאני אוהב לעשות. עכשיו בינתיים. קח את הסטאקים. זה לא חייב. טוב. כמה יש לנו? 7. רגע. באמת, צריך לחפש סיירון. נתקעתי בתיבה. איזה טבע? שלנו. בטעות. הלאג הזה כאילו? כן, שנתקע. רק רצינו להגיד לכם שבהתחלה היה לו מלא לאגים. היה לנו בעיה רצינית. כן. התחלנו כבר לעשות סרטון, אבל פתאום נתקע לאג. אבל... ענק. כן, מה שלום לך? ואז היינו צריכים למחוק אותו לחלוטין, וזה הסרטון. בעיקר. נקווה שזה יצליח. ואני מקווה שתיתנו לייק, סאבסקרייב. אמרתי, אם תרצו עזרה או משהו, סאבסקרייב למטה, מתחת לערוץ. אולי אם אתם צריכים עזרה בלבנות ואתם לא כזה יודעים על מיינקראפט, אז... יש פה אותי ואת רוני. כן. סקייפ שלי אני גם שם, אבל רק אמרתי לכם, אני לא מחובר תמיד. אבל למקרה חירום, אני אשים את שלי. אני והוא בנאים מקצועיים, אני אומר לכם כבר. יש לכם שרת, אני... נעזור לכם בגדול. אני בעיקר יודע לבנות ידי, לא עם גרזן. יש כזה בלאגין עם גרזן, אבל אני לא יודע להשתמש בו, כי אני לא יודע איי-די. קיצר, אני פשוט לא יודע להשתמש, אין לי כוח לחפור. כואב לי הראש. טוב. ואם את רוצים לדעת משהו, אנחנו מצלמים את הסרטון בשעה 3 בלילה. עוד חצי שעה 4. אתה עייף? לא. רוני. כן, קצת אני עייף. אחרי זה נדבר איתך רגע בסקייפ, כי זה לא קשור כאילו ליוטיוב. אם אתה חושב שאנחנו מסתירים לכם משהו, לא. אנחנו רק רציתי להגיד לו אם הוא יצא מחר לבחוץ איתי. יאללה. אולי גם יש מצב שאולי אני נוסע לאוקראינה, ואתם לא תראו אותי הרבה זמן, אז כאן יעלה סרטונים לבד. אני אעלה לבד בינתיים, והוא יראה את הסרטונים. באוקראינה. יש לי שם ידידה עם מחשב. כן. לא הבנתי מאיפה. אפשר להגיד חברה. כן, יש לי שם חברה אחת.
אבל לא, יש לי שם גם ידידה קטנטונת. סיפרתי לך עליה, קטנטה. כל שנייה, לא יודע איך היא התחילה לשגע אותי. קיצר. אם אני מצליח, אני אולי יכול להריץ סקייפ, אני יכול לדבר עם קיין, רק לתת לו עצות, אולי גם לשחק מיינקראפט. רק אם ידידה שלי תסכים לשחק אצלה במחשב. מחשב גרוע על המקום, על הפנים. שחק ל-31 איירון, אני עושה לך טיפי. עשו טיפי. טוב. מוזר, אני פוקסיונר היום. תשיג עוד איירון, חייבים. מה צריך? תשיג עוד איירון. אני יודע, חכה, תן לי לנוח. סתם. איזה יפה קיין, איפה הדלת? רגע, אני אפתח דלת. וואי, אולי אנחנו חושבים להוריד סאמפ. כן, אולי אנחנו מורידים סאמפ ונעשה שם פספוסים. נעשה פספוסים מצחיקים. אם אנחנו נצליח איכשהו להראות לכם בהילוך איטי, אז אולי נעלה לסאמפ. קיין אמר לי שאולי, אני אומר לך, אם הסרטון הזה יתחיל, אם הסרטון יגיע ליותר מ-500 רשומים, קיין אמר שנשחק ב-GTA V לאונליין. הוא יקנה לי ליום הולדת שנה הבאה. נכון. דווקא יהיה כיף, למה לא? יהיה פספוסים מטורפים. אני כבר צוחק. אוקיי, רוני, יש פחם? מיליון. תכין לי טורצ'ים טורץ'? לבית. חכה, אני מכין לנו מכנסיים. לשנינו. בסדר, תכין טורצ'ים. אופה. נו באמת. מצטער, אני צריך לבטל את הגשם בפקודה. אולי לא, בוא נשאיר אותו. לא. לא, תעיף את זה, מעצבן אותי, זה עושה רעשים. וזה גם עושה לאג. יש לי לאג, רגע. הנה, חזרתי. אני אבטל את זה. אוקיי, רוני, זרוק לי את המכנס, אוקיי? ותכין לנו טורצ'ים לזה. טורצ'ים. יש פחם, מלא. תביא לי רק... לא יודע. בוא לשם. רגע, אני רק אעשה פה משהו, רוני. טק, טק. טק, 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 טק. הנה מקלות. הנה. אנחנו לא צריכים הרבה טורצ'ים. אנחנו צריכים איזה שים 8. פה, בארבע פינות, ככה, טק, טק. 1, 2, אוי. ונשים בשביל היופי פה 2 ופה 2. רגע, דלתות. אני דלתות. אעשה. עושה בינתיים דלתות. פיקקס. רגע. צריך להכניס את הפורנוסים. תכניס. הכנסתי. יש לי עוד 7 איירון. אני אחסוך ל-16 לבגדים. תסתכל איזה דלת. איזה חזק. יש כל מיני דלתות, אתה יודע. רק צריך צבע אחר. כן, אני יודע. כמו שאתם יודעים, אני עשיתי תראה להם, קיין. במה? בדיפיקוליד עשינו, שזה יהיה נורמל, בלי שאנחנו לא נרמה. תראה להם, תכנס לדיפיקוליד. רגע. עוד מעט, בסוף אני אראה להם את זה. אוקיי, מצטערים, רוני, לך תביא עוד איזה משהו טוב. אנחנו איירון או משהו כזה. מצטערים, פשוט זה פעם ראשונה שאנחנו פתחנו ערוץ, אז אני מתרגש מזה. טוב, אני אפול. בוא נראה מה אני אמצא עוד איירון. אני מעדיף ללכת מכאן. לך לפחם. אנחנו לא צריכים... חצפתי כמה בלוקים מוצאתי איירון. כן? כן, איזה פוקסיונר, נראה לי אני אמצא דיימונד. מרוב הפוקסים. לא, באמת. בואו אני אספר לכם. מי שמכיר את הלאנצ'ר סייד MC הבגיח הקרב, שמה היינו משחקים, מצאנו יותר מ3 סטאקים של דיימונדס. אבל אני אספר לכם את האמת, חבר שלי האקר. מי? זוכר את אביאל? אולי נוסיף אותו לערוץ. לא, אני אמרתי לך, אני לא מוסיף אותו. לא, אולי, אני מתכוון, אולי. אולי מתי שכבר נצא נתחיל. אבל הוא לפעמים יהיה. בשרת הזו. טוב.
הוא יהיה לפעמים בשרת הזה, אבל הוא לא ייגע לנו בדברים. מה? לא. אני אחצוב. אני מחפש פה משהו. מה זאת אומרת משהו? רגע. לא, נשבר לי. כן, אתה רוצה להיכנס לפקשן שלי? לא. לא, גיליתי למה אני לא יכול להיכנס לשלך. לא, אתה לא יכול להוסיף אותי כי אני כבר בפקשנס. הבנת? לא קשור. שנייה רגע, רוני. אני מסדר פה את הבית. אני שבר לי שתי הפיקקסים. הבאת לי עוד אחד. איזה מזל. גם בסוף אני אעשה לכם סיור טיפה בבית. ובהתחלה איפה שהתחלנו. רק תזכרו, הסרטון הוא לא אצלי על המחשב, הוא אצלו. אצלי. אתם לא יכולים לראות מה שאני עושה, כאילו. חבל. אני עושה אחלה עבודה פה. אני עושה את כל העבודה פה. כל כך לא מצחיק. אני ניסה להצחיק. אני חוצב לאוויר. שמעתי ספיידר. יש פה ספיידר 2 מטר ממני. זה ספיידר חמוד. חבל מה עכשיו? הלכתי להשיג עוד אצלי. כן, לך תשיג. ונשבר לי עוד שנייה פיקקס. אז אני אכין לך? לא, ואיך תחזור אחר כך חזרה, הבנת? אז תשתגר אליי. איי, קטנצ'יק תוקף. אני אסגור פה. אני אומר לכם, אני לא רואה פה כלום. היה שם פשוט אור, אני לא הבנתי איך. אני לא רואה כלום פה. וואו. אוקיי. בינתיים שרוני מנסה להביא לנו משהו, אני רגע אעשה לכם נדלק לי האור. מה? אני אעשה לכם חכה, סיור בבית. יש לי באג, איכשהו נוצר לי כאן אור. אוקיי, רגע. זה הבית שהרגע הכנתי, אתם ראיתם? פה הכל, רק התחלה. מצאתי ספאונר. אוקיי, בסדר. אימא'לה מה קיבלתי עליו. אומייגאד. אוקיי. אני אבוא הביתה, אני משתגר אליך. תגיע מהר, לפני שאני הולך, נו. לאן אתה הולך? נו, אני רגע הולך לעשות להם סיור. אוקיי, רוני רגע הלך לאנשהו. זה נכון איפה שהכנו? נראה לכם משהו. איך הגע לפה חזיר? אז אני ארוג אותו. אופס, סורי. שים כאן. אוקיי, אתם רואים? זה השחקנים שמשחקים פה. אני, רוני חבר שלי. זה היוטיוב. זה הערוץ שלנו. זה היוטיוב, זה התיבה שהתחלנו. ומה אתה עושה? אוקיי, ופה זה go chicken craft. go הערוץ שלנו, רוני קיינייל. אוקיי, אנחנו עכשיו הראיתי לכם. אוקיי, הולכים עכשיו הביתה. אוקיי, רוני. איך הגע לפה? וואו. מה זה עכשיו נשמע כפה? סקלטון. בולה. סקלטון, הורגים אותי פה סקלטונים. אני חייב פשוט ללכת, אז זה בעיינת. אבל אל תגידו, אני אשאר. תראה מה השגתי, תסתכל על ספרים. נו. תנדור שהשגת את זה. השגתי. מהספאונר, מצאתי שם אני ספאונר. מלא חשבתי שהוא התפוצץ ליד הבית. אם הוא היה מתפוצץ הייתי שוחט, הייתי עושה ריסק לשרת. אבל זה לא היה טוב גם. אוקיי. אז רגע רוני? כמה איירון יש לנו? אין לנו איירון. יש לנו איפה? 14.
איפה הם רק? רק בטבע. אני אכין לנו שתי באלה. תגיד לי, יש לך חרב איירון? בכלל לא. כך. מתבשל פה עוד דברים. היי, איזה יפה זה, אני עם חצים. מה אתם מחצים? איזה חזק. אם אתם שומעים כזה קול גבוה, אז אל תפחדו, זה פדח רעשים. אנדרמן, אני הורג. חכה, אני אבוא לעזור לך. חכה, חכה. תמות! הוא נהרג. קיבלתי אנדרפל. או יופי. ויש לי גם חץ בקשת. נשיג רק סדן וזהו. ואז נעשה חרב חזקה. כמה דקות אנחנו מצלמים? לא יודע. בערך אפשר להגיד יותר מ10 דקות. טוב חברים, נראה לי אני חייב ללכת. מה? טוב, בוא נעשה קצת חיבוק. בוא לפה רוני, תצטמד ככה לדלת היפה שלנו. אתה בדלת השנייה. לך לדלת השנייה. עכשיו תסתכל ככה קדימה. להתראות. להתראות, בייבי. במ במ. יאללה, ביי. ביי יוטיוב. סובסקרייב ולייק. תודה, ביי.